הלו. שלום, מנחם. כן, מי זה? צהריים טובים, מדברת ורד מחוץ לצרכן, מה שלומך? בסדר, ברוך השם. מנחם, אני רואה שאתה לקוח ותיק שלנו, בעבר רכשת מוצרים דרך חובות של כרטיסי אשראי ופרסומים. מגיע לך היום לקבל מאיתנו הטבה יוקרתית בדמי משלוח. בוא תשמע מה אתה מקבל. יש לך היום לקבל גם מרשימה לגבר הכוללת, גם ארנק וגם חגורה מאור מאוד איכותית ואלגנטי. מגיע לך בשני צבעים, או שחור או חום. בנוסף יש לך 2 שעוני יוקרה אנלוגי לגבר ולאישה, עמידים נגד מים עם מספרים גדולים, השעון מתאים ליום יום באירועים מיוחדים. מגיע לך ברצוע שחור כסוף ומוזב. בנוסף יש לך פה חולצת פולו חגיגית לגבר, עשויה כותנה ואוורירית ונוח מאוד על הגוף. אני לפי דעתי ממליצה לך בחום על הערכה של הגבר, גם ארנק וגם חגורה. נשאר לי פה 3 אחרונים, כדאי לך להיות הזוכים. כמה אתם משלמים לי כדי שאני אקח את זה? אנחנו צריכים לשלם לך? כן. מנחם, אתה מקבל פה הטבה יוקרתית. יש לי מספיק זבל, תקשיבי, יש לי מספיק זבל בבית. כמה אתם משלמים לי שאני אקח גם את שלכם? למה אתה קורא לזה זבל? סליחה, זה איכות. איזה איכות? תגידי איזה איכות? איזה איכות איזה יוקרה? את מדברת איתי... אנחנו... כן. אני מדבר על איכות, תגידי לי סבבה, תגידי לי טומי, תגידי לי פולו, תגידי לי לקוס, תגידי לי זה איכות. את מביאה לי איזה חברה, מוחמד אבו, לא יודע מה, ממציאה שם. בן כמה אתה מנחם? תגידי איזה שם החברה של החגורה. רגע, בן כמה אתה? השנייה, תגידי לי איזה שם החברה. בן כמה אתה שאתה... 25, בסדר, 25. איזה 25? בוא נוריד 10. אני מאמינה אתה 17, לא מעבר. כן, אז אם אני ב-17, אז איך יכול להיות שיש לי כרטיס אשראי ואת... אני יודעת, אתה עם הקול שלך, לפעמים הצעירים האלה עולים על עצמם. לא, מנחם, אתה רוצה אני אשלח לך? כמה תשלמים לי בשביל שאני אקבל את זה? לא, אתה משלם לנו, אתה לא משלם לנו, אתה משלם יותר למשלוח עצמו. אני לא משלם, אז מה המטרה שלכם להביא לי את זה? סתם משלם לכם בחיים? לא, זה הטבה, הטבה שאתה מקבל, שאתה תוכל להיכנס לתוך המאגר שלנו, אתה מבין? לא, מה המטרה שלכם להביא לי את ההטבה הזאת? כאילו, וואלה... כי מעל 2 לא עשית מחירה, אתה מקבל מאיתנו הטבה, שתוכל להיכנס לתוך המאגר שלנו, שתוכל לקבל גם עוד הטבות יותר יקרות, יותר... תגידי, שנייה, יש הטבות של אוכל? יש הטבות של אוכל? יש לך בתי מלון, אם אתה רוצה... לא, אוכל, אני רוצה אוכל לבית. אתה רוצה אוכל לבית, לך לסופר. לא, אבל אני רוצה שתשלחי לי ב-49.90 חבילה של 500 שקל במקום החגורה הזאת. את אומרת שהחגורה הזאת והארנק שווים איזה 500-600 שקל, נכון? מנחם, יום אז טוב, תשלחי לי אוכל, ביי.